היי בנות, בוקר טוב. אז היום אני הולכת לעשות משהו מאוד מרגש ומאוד מפחיד. אני כאילו לא עושים את זה כל יום, אז כן, אני הולכת לעשות עגיל בטבור ואתם הולכות לבוא איתי. אז כן, ביי ביי, בינתיים. טוב, לא, בינתיים לא ביי ביי. כן, עכשיו אני יוצאת. אומייגאד, אני מזה בלחץ, כי אני מה זה מפחדת. וכן, לא שכחתי כלום. אוקיי, סבבה. אז ככה, אני הולכת עכשיו לפגוש את אמא שלי, כי אני צריכה אישור הורים וכאלה, ואמא שלי תהיה חברה איתי, אז כן. שלא תחשבו שזה כאילו סתם ככה ביום אחד, אני מקבלת מה שאני רוצה, ממש ממש לא. שנתיים ביקשתי מההורים שלי עגיל בטבור, כאילו שנתיים חלמתי על זה, רק עכשיו, כאילו לפני איזה שבועיים כזה, אמא שלי הסכימה לפני עוד, אבא שלי לא הסכים לי, ואז לפני שבועיים ככה הוא הסכים לי. אז עכשיו אני הולכת לחכות לה באוטובוס ואנחנו ניסע ביחד וזהו. אז ביי בינתיים. אז יצאנו מהאוטובוס ועכשיו אני אלך, כאילו אנחנו עכשיו בתוך סוג של קניון כזה, לא יודעת איך להסביר, שיש פה איזה 2.5 חנויות, וזהו, עכשיו אנחנו בדרך לשם. אני בלחץ. טוב, אז סיימתי לעשות את העגיל, ובינתיים לא תראו אותו, אבל כן. כמעט בכתה שם. בטח איזה משקר. בכלל, זה בקושי, כאילו, זה כאב, אבל זה לא כאב. כאילו, זה כאב, אבל... כמעט. כמו עקיצת יתוש כזה. לא, כמו בדיקת דם, ככה. זה לא, אפשר לסבול את זה, כן. ואני מתרגשת. ואמא שלי לא רצתה להיות לידי כי היא פחדה. אני הייתי על ידך. פחדת יותר ממני. זה נכון. ואת עשית פעם, כשהיית... נו, אבל... צעירה רצית להגיד? כשהיית צעירה. ומה, עכשיו אני זקנה? לא, את לא זקנה, אבל... את לא צעירה כמו פעם. תודה. מה, תגידי שלום. טוב, ביי בינתיים. חזרתי הביתה, ואני לכם קניתי רינוקס, דבר שכזה. אני צריכה כל שעתיים לשים את זה במשך עד שזה יחלים לי, שהוא אמר לי, זה שעשה לי, הוא אמר לי שזה מחלים תוך שבועיים עד חודש. אז כן, נראה לכם איך זה נראה. תודה. אז הנה העגיל, אני אקרב לכם. לקחתי בצבע כחול כי זה, לא יודעת, ממש אהבתי אותו, כי הוא כזה כחול יפה. וכן, עכשיו אני חייבת להודות שהוא בכלל לא כואב לי, בכלל לא מרגישה את זה, לא כואב, כאילו, לא יודעת, לא כואב, בכלל לא הזלתי אפילו דמעה אחת כשהוא עשה לי את זה. דרך אגב, תראו, בטח כבר ראיתם באינסטגרם שלי שעשיתי ג'לק אצל קריסטינה, והיא תראה לכם מדריך איך היא עשתה לי את זה, כי הוא כזה מושלם. כן, זה ג'לק. וכן, ממש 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 חם לי, כי הרגע חזרתי. זה בכלל טיפות, כאילו תרסיס לאף, אבל זה כאילו צריך מי... איך קוראים לזה? וואי, זה קר. מי ים? מי מלח, כן. אז קניתי כזה של לייף, מי מלח, מכיל תמיסת מי ים טבעי בריכוז פיזיולוגי. בום. אוקיי, צריך ללחוץ על זה וזהו. אז זהו, מקווה שנהנתם, ויאללה ביי.